עולים. לא יודעת, איפה? כלום. איפה כל מי שקרא לנו בוגדים? אנחנו הבוגדים? אנחנו השמאל בוגדים? הם הבוגדים, האנשים שאני משלמת להם את המשכורת שלהם, והם השאירו אותנו למות. הם הבוגדים. הם הבוגדים. הם בגדו במדינה. הדם של כל הרצוחים על הידיים שלהם. התינוקות שנחטפו על הידיים שלהם, הם הבוגדים. אני לא בוגדת כי אני הצבעתי שמאל. או הילדים, הילדים שנהרגו שם זה הילדים של הבוגדים?